אותך, לא נהיה לך להיכנס עם כולנו למים? אין לי כוח. אה, אז תגיד שכוח זה טובה. יאללה. יאללה מה? יאללה למים. הקרם עוד לא נספג. זו תמונה? מה? מי מסתכל עליך בכלל? את. אלומה, אפשר רגע לבדוק את הדופק? הופ! נענו! מה, דודה בוזיה? למה אתה לא נכנס? תן במים.